כולם, כאן מתן צחוקים מביא אתכם לסרטון הבא. אנחנו נראה לכם איך כותבים תירוס. דבר ראשון לוקחים אותו, נשים לו את זה, מסובבים, עושים ככה. רואים אותו, את התירוס? לא, אנחנו לא רואים. די, תצלם. רואים את התירוס? כן. קודם כל, בקילוף מוציאים לי את השערות, רואים לי את השערות? מקלפים לאט לאט, ככה. ואז ככה, וככה. או שיש שיטה אחרת, לקמת לו את האף, ואז למשוך מסביב לאף. לא, בעצם לא, זה לא השיטה. יש עוד מלא שיטות, שאפשר לעשות את זה איך שאתם רוצים. מוציאים, מקלפים. תירוס. מקלפים, עד שזה מגיע לתוצר הזה. רואים? את זה אנחנו לוקחים. ופה זה השלב המגניב. תראו את השערות מבפנים. למישהו בא לאכול פסטה? טוב. אנחנו פותחים את התירוס. התירוס הזה בשל, תראו אותו. הוא לא בשל. זה תירוס בשל. גם זה קצת. אבא, מה זה? אלה לא. אתם רואים אותו? יאללה ביי!